לקראת הדיונים של ועדת הבחירות המרכזית שיתחילו מחר על הבקשות לפסילת מפלגות. יש כמה מפלגות שעומדות על הפרק, ואנחנו נציג עכשיו את האורחים שלנו. אורן פסטרנק, מובילי המחאה החברתית, אתה ביקשת לפסול את מפלגת עוצמה לישראל, שחבר בה חבר הכנסת מיכאל בן ארי. עוצמה לישראל, שלום לך. שלום גם לך, שלום לאורן. בקשות, כמה בקשות לפסילת המפלגה שלכם יש? לי קשה לספור, קשה לספור. לא קשה, חמש, לא? הרפורמי. אולי יש סיבה לזה. כן, בוודאי שיש סיבה. אנחנו רוצים לשמור על המדינה היהודית, ויש כאלה שרוצים למחוק את המדינה היהודית. זה לא יעזור לכם שום דבר. המדינה היהודית היא חזון של העם היהודי, והיא תישאר כזאת, ועל זה אנחנו נאבק. וזה לא, זה לא גזענות. אגב, גם אני יהודי. בן גוריון שנאבק למען עבודה עברית, אתם גם הייתם פוסלים אותו. רגע, בוא נעשה סדר בדיון הזה. בן גוריון שנאבק למען עבודה עברית, גם אותו אתם הייתם פוסלים. למה לפסול את עוצמה לישראל? אם אני אוכל לענות, אנחנו הגשנו את הבקשה הזאת באמצעות, אני הגשתי באמצעות עורכי הדין אבי הכספי ומרטין קיאל, לפסול את ממשיכי דרכם של כהנא בכנסת. איתמר בן גביר, בחור שנמצא במקום חמישי ברשימה לכנסת, הוא הבן אדם שהחזיק את סמל מכוניתו של רבין, ואמר, הגענו לסמל, נגיע גם לבן אדם באוקטובר 95, שלושה שבועות לפני הרצח. האנשים האלה הם גזענים. מר בן ארי, אתה גזען, אתה משתמש בטקטיקות פשיסטיות, אתה אומר, בנו חושך לגרש כל שני וחמישי בגינת לוינסקי, ואני בתור בן אדם יהודי מתבייש מזה, ויש שלב. לא, אבל אתה יודע, להתבייש זה דבר אחד, נכון, ולעבור על החוק זה דבר אחר. יש עוד כמה קללות שלא אמרת, גזען, פשיסט, קסנובה, לא, יש עוד כמה קללות, תמשיך בקללות, תמשיך בקללות. אתה מוכן להיות, מי שפשיסט זה אתה והחברים שלך. לא, ממש לא. מי שגורם לכך שיהודי יוכל להסתובב בארצור, נפסלה בבחירות לכנסת, זו המפלגה שלך, שאתה ממשיך דרכה, כי כך, לא נפסלו ערבים, לא נפסלו זה, וזה לא משנה. וזו שאלה, אתה ממשיך דרכו של כהנא שנפסל ב-1988. עובדה שהקמפיין שלכם נפסל רק לפני שבוע, ואני רוצה לשאול, אתם אומרים שאתם אוהדים אפילו בתשובה לעתירה, אוהדים את דרכו של כהנא. אז אני רוצה לשאול אותך, אורן, אתם ביקשתם, רציתם מלכתחילה לפסול את האנשים שנמצאים בתוך הרשימה, ואחר כך שיניתם את הבקשה. נכון. כלומר, הגדרתם את זה בקשה לפסילת המפלגה, רשימה עצמה, ולא האישים נכון, שמופיעים. ולמה? זה עניין טכני. גם מירי רגב ודני דנון היו בהתחלה בעתירה. אגב, הם מופיעים בתוך העתירה, כי לצערי היום גורמים מהימין... רגע, גם אותם אתה רוצה לפסול? מהימין, באישה כמו מירי רגב שקוראת לאנשים במדינת ישראל סרטן, ומסיתה לאלימות וגזענות, כמו שהאנשים האלה עשו, ביחד עם דני דנון, ואחרי זה היה מקרה פורנות ב-23 במאי, שחפתו ועיקו אנשים במדינה שלי. הכנסנו, אני אומר לצערי, אנשים כמו מירי רגב מהליכוד, מהמרכז שאמורים להיות, הפכו להיות שליחו של הימין הקיצוני גם בליכוד. וכמובן שאני מקשר את זה, אבל... אבל אתה יודע שהיועץ המשפטי לממשלה בעצם אמר שצריך לדחות את כל הבקשות האלה, בכלל זה הבקשה שלך. תראי, אני לא מאמין שצריך לדחות, הדיון הזה יהיה בעוד יומיים, ואני מקווה שהצדק... לא, הדיון יתקיים, היועץ המשפטי הביע את דעתו. היועץ המשפטי לממשלה הוכח לאורך השנים, צודק בחלק מהדברים, וגם צודק לא בחלק מהדברים. בחלק שאתה מסכים איתו, וגם מתמאמים בלהגיש תיקים, אבל אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת. שאלת אותי, למה? זה לא רק עניין של בושה, זה עניין של דמוקרטיה מתגננת. עם האנשים האלה, שעמדו בכיכר ציון ב-95, וממשיכים את ההסתה הזאת, לסודנים ולכל אוכלוסייה, והיום ברוך מרזל בבוקר... אוקיי, הנקודה ברורה. איך הדיון אמור להתנהל בוועדה? אתה אמור להופיע בפני הוועדה? אני גם יכול לענות לו, אנחנו עוברים לנושא הבא. לא, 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 לנושא הבא. אמרת את מה שיש לך להגיד עליו. לא אמרתי מה שיש לי לומר, לא אמרתי בכלל, יש לי מה לומר. אמר, מעניין אותי למה אורן לא מבקש לפסול לדוגמה את אחמד טיבי, גם אחמד טיבי קרא ליהודים סרטן. זה הדמגוגיה הרגילה שלכם. סרטן, תראה, צריך לענות באופן ענייני. פה יש כאלה שנוהגים גם לענות באופן ענייני. גם לענות באופן ענייני. אם אתה כל כך חרד לדמוקרטיה, למה לא ביקשת לפסול את זאת שהשתתפה במסע טרור נגד מדינת ישראל? תכף נברר את העניין הזה, אתה לא עונה עכשיו. אם אתה כל כך חרד למען הדמוקרטיה, אתה חרד למען כך שאני נלחם על כך שתהיה פה מדינה יהודית, וזה לא יעזור לך. אורן, לא לך ולא לחברים שלך. גם אני נלחם שתהיה יהודית ודמוקרטית. נכון, יהודית, בוודאי אני בעד דמוקרטיה, אני בעד שוויון חובות ולא רק שוויון זכויות. אני בעד שגם בכסייפה וברעת... ואחרי זה זכויות. ידידי, ככה זה. מי שלא משלם חובות, מי שאין לו חובות, מי שאין לו חובות. אתה תקווה מה זה דמוקרטיה? רגע, חבר, תקווה מה זה דמוקרטיה? סליחה, אני עושה פה סדר עכשיו בדיוק, סליחה. אתה תקווה מה זה דמוקרטיה? קריאה ראשונה. שנייה. אנחנו, יושב לא, ראש? לא, לא, לא. רק של הדיון הזה. יושבת הראשה. כן, אני רק של הדיון הזה, לא יותר מזה. לא, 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 אנחנו, רגע, עוד מעט יהיה פה סייד נפאע, תוכל להשיב, אני אקשה לך בדיוק בנקודה הזו שדיבר מיכאל בן ארי, ואני רוצה לשאול אותך, איך אמור להתנהל הדיון?
מחר, אתם אמורים להופיע בפני ועדה? אנחנו אמורים להופיע, אמורים להופיע נגדנו, כל אחד יש לו משהו כמו רבע שעה לומר את טיעוניו. לצערי הרב, בעצם היועץ המשפטי לממשלה... ותגיעו לבגץ אחר כך קרוב לבדי. היועץ המשפטי לממשלה, להערכתי איש לא הגיע לבגץ, כיוון שהיועץ המשפטי לממשלה אמר את דעתה של המדינה, שהוא הולך להגיש קלסרים ריקים גם בבגץ, אז התוצאות תהיינה ברורות מראש, והדבר הוא לטעמי בושה וחרפה למדינת ישראל. מהו הגבול? צריך שהגברת זועבי תזרוק פה פצצה באולם? אוקיי, נקודה. מה היא צריכה עוד לעשות? אמרת, מה עוד צריכה לעשות? נברר. תודה רבה לך, אני... חבר הכנסת מיכאל בן-ארי. אתם הגשת בקשה לפסילתה של זועבי ואחרים. בסדר, תודה רבה לך. אז אני רוצה לשאול אותך עכשיו, אנחנו נציג לידך את חבר הכנסת סעיד נפה, בעלת שלום לך. בוא נמשיך ממה שאמר חבר הכנסת בן-ארי. למה הוא לא מספיק טוב לשבת כחבר כנסת, וסעיד נפה וחנין זועבי מבחינתך בסדר? אני חושב שהמהלך הכי... לא שאני מעודד אותך להגיש נגדם בקשה לפסילה, אבל אני שואלת. המהלך הכי ציוני היום והכי דמוקרטי והכי יהודי אגב, זה שאנשים כאלה היו בכנסת. עכשיו את שואלת למה זועבי כן ולמה הם זה. אני חושב שבמצב הנוכחי שנוצר, עשרות אנשים מגישים כבר נגד זועבי, וזועבי מייצגת את המיעוט. זה לא שאתה... רגע, שנייה, אני אגיד, זועבי מייצגת מיעוט שצריך את הביטוי. אני לא מסכים עם כל מעשיה של חנין זועבי, אני מתנגד לחלקם בתור קצין במילואים, גם יש לי בעיות עם הדברים, אבל כיום שיש לרוב במדינת ישראל את הכוח הזה, ובחור בשם בן-ארי, ואיתמר בן גביר, וברוך מרזל, האנשים שהגשנו נגדם את העתירה, הם אלה שמקצינים את העמדות האלה ומייצגים את היהודים במדינה, ולכן צריכים להיפסל. חבר הכנסת נפה, כמה בקשות לפסילה יש נגדכם? טוב, אני חייב כנראה כל פעם לתקן, אני מזמן מחוץ לבל"ד. אתה מחוץ לבל"ד. 2010, אבל עדיין תחת הכותרת של בל"ד. אתה חבר כנסת מטעם בל"ד, למרות שיש ביניכם הרבה מאוד מחלוקות. פורמלית. נכון, אז זה לא נגדך אישית. לא, לא, אני גם לא מועמד. אתה לא ברשימה, נכון. בכלל. אני מניח שהרבה בקשות, אני לא כל כך עקבתי אחרי, כי בעיניי כל הסיפור הזה, רובן של הבקשות המוגשות, משני הצדדים אגב, למעט אולי בענייני הטפה לגזענות, הן פופוליזם ותו לא, ופופוליזם... חלק מההצגה של כל אחד מהצדדים לפי האינטרסים שלו. כן, פופוליזם לשמו, כי הרי אפשר להביא לכך הרבה ראיות והרבה הוכחות שהתרחשו במשך הקדנציה הזו כדי באמת להגיע למסקנה הזו שמדובר בפוליטיקה. הרי בעניין חברת הכנסת זועבי נבדקה התנהגותה על ידי היועץ המשפטי בזמנו. הוא החליט שלא להעמיד אותה לדין. למה לא עצרו לבגץ כנגדה אז, כנגד היועץ המשפטי אז? היו גם עתירות לבגץ אז לדעתי. לא, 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 לא עצרו. כנגד היועץ המשפטי בזה שהחליט לא להעמיד אותה לדין. כי שם האווירה היא לא אווירת בחירות. אין את כל ה... ההילולה הזו שמתקיימת בתקופה הזו, ולכן כל העתירות האלה למעשה... אתה מסכים שהנציגים של בל"ד מושכים נגיד עד הקצה את חופש הביטוי וחופש הדיבור ואת ה... תראה, הנקודה הזו, הרי הנקודה הזו נבחנה על ידי בג"ץ. כן. העילות לפסילה הרי ידועות, הן לא נסתרות. בכל זאת הנקודה הזו נבחינה. האם מפלגה שבאה וקוראת למדינת כל אזרחי הנניח, היא פועלת אכן תחת אושיות המדינה, כפי שהמדינה רואה את עצמה כיהודית ודמוקרטית. בג"ץ אמר את דברו, ולכן אני אומר, מה את שומעת היום? שומעת, אנחנו לא באים, אנחנו מכירים את התקדימים. התקדימים הרי לא הגיעו לכדי מסקנה לפסול במקרה הזה. אלא מה? אנחנו רוצים לייצר תקדימים חדשים, שאנשים שלמעשה שום עילה מהעילות, עילות הפסילה לא מתקיימות במקום. בהמשך הדיון מחר בוועדת הבחירות המרכזית, נגמר לנו הזמן, אז אני רוצה להודות לך אורן פסטרנק וגם לך חבר הכנסת סעיד נפה. תודה רבה.